טוב, אנחנו כאן עם אלין כהן. תספרי לנו מה את משיקה כאן היום. אז היום אני משיקה מוצר חדש, אייליינר, טוש, שנקרא בלה צ'או, ובכל מוצר שאני עושה חשוב לי להעביר מסר. אז היום אנחנו בצילומי הקמפיין עם האהובות והמדהימות שלי. בלה צ'או על הסדרה? פחות על הסדרה, אלא יותר על השיר כשיר מחייתי, שיר שבא לדבר על שוויון והעצמה. אז זה הקונספט של הצילומים. ודווקא היום כשהמדינה שלנו בפילוג כל כך משמעותי, היה לי חשוב להביא משהו אחר. והבאתי כל אחת מהמגזר שלה, מהמקום שלה, מהערך המוסף שלה, אם זה טיטי עם הצבע והכוח שהיא מביאה, אם זה לונה עם הדת שלה, והיא באמת יכולה לבוא ולהגיד, אנחנו מדינה שהיא גם יהודים וגם ערבים, ואני יכולה להעביר את המסר הזה, ויש כל כך הרבה ילדות שאני מקבלת מבנות ערביות, מוסלמיות, כל כך הרבה הודעות, ודווקא אני חושבת שלונה מעבירה את זה מושלם, ואם זו דניאלה שרבית, שהיא מאפרת בבלוגרית מהמגזר החרדי והדתי, שהיא גם כאן מביאה כל כך הרבה כוח ועצמה, ואני כל כך מאושרת שאני והחברה שלי יכולים להביא את זה ביחד. בחרתי את הכי טובות. טוב, אפשר לבחור בך לראשות הממשלה, זה עכשיו, הבחירות, יש דיבור, משהו כזה. אלין כהן. מה בעצם היה הרגע שהוביל אותך לכאן, להיות אלין העוצמתית שמדברת על זה בגב זקוף? לבוא ולדבר בגב זקוף מגיע דווקא מהתאונה שלי. בגיל 8 עברתי תאונה מאוד מאוד קשה, שאו תראה אותי עם דימום ראש מאוד קשה ושנה שיקום בתל השומר, וצלקת שמלווה אותי עד היום. בעקבות התאונה עבדתי כל הזיכרון, ועד היום אני מתמודדת עם כאבים. אז ככה, לא הכל מושלם אצלי, אף פעם לא היה. סבלתי המון בחיים שלי, ו... אני חושבת שיש בזה משהו שכל כך מחזק, כי דווקא אני חיפשתי, אז כשהייתי ילדה וישבתי ככה בבית חולים, דווקא חיפשתי את המודל לחיקוי הזו, שתראה לי שלא הכל מושלם, אבל הכל יכול להיות כמו שאת רוצה. ולאחרונה חשפת ככה בן זוג חדש, הרשת גועשת, אלין. הרשת גועשת לחלוטין, כן. אני רואה שכל שאלות ותשובות שלך מסתכמות בצפרי לנו על החבר, צפרי לנו חבר. אז אלין, תספרי לנו משהו על החבר. וואי, מה אני יכולה לספר? אני יכולה לספר שאני מאושרת וטוב לי וכיף לי, והכי מאוהבת בעולם. ותגידי, הוא יותר בגברים המטופחים או בגברים המצ'ואיסטים? איך את אוהבת אותם? תראי, הבן זוג שלי כל כך דומה לאבא שלי ולאחים שלי, שזה כבר מפחיד. אבל לא היה לי ספק שזה יקרה, כי כמו שמתן אחי הביא את גיסתי שהיא קופי אמא שלי, לא היה לי ספק שזה יקרה. החבר שלי מדהים ומושלם כמו שהוא. אני והבן זוג שלי מכירים מגיל מאוד מאוד צעיר, וגם כשהיינו קטנים ככה אהבה הייתה, אבל לא התממשה. הוא מכיר אותי גם כמפורסמת וגם כלא מפורסמת, וגם כאשת עסקים וגם כלא. אני חושבת שמה שיפה בזוגיות זה שיודעים לעשות את ההפרדה. וכשאני עם הבן זוג שלי, אני לא אלין כהן אשת עסקים. את האשת עסקים אני אשאיר מול מלכה לבי ומלכה לדיוטי פרי. כשאני עם הבן זוג שלי אני אלין בלי כל המסכות. אז אנחנו עם טיטי עינאו, עם לונה מנסור ועם דניאלה שרבית ואלין כהן. מה הקשר? מה הקשר? קודם כל מעבר לכך שהן חברות מהממות שלי, כל אחת כל כך מוכשרת בתחומה, וכל אחת יש לה כל כך הרבה מסר וערך מוסף להביא, אני חושבת שכאן החיבור המדהים. דניאלה, איך הגעת בעצם להצטלם לקמפיין החדש של אלין? אלין פנתה אליי ואמרה לי שהיא רוצה שאני אצטלם וייצג את המגזר הדתי. היא אמרה, הקדוש ברוך הוא. ולונה, אחרי הסערה, פאודה, עניינים, איזה מסר את מביאה לפה הפעם? אני לונה, אני ערבייה, אני מוסלמית, אני לבנה, אני לא מנסה להיות שחורה, אני לא מנסה להיות יהודיה, אני לא מנסה להיות דתיה, ככה גם טיטי, היא לא מנסה להיות לבנה. אלין לא מנסה להיות מישהי אחרת, וזה המסר הכי חשוב. וטיטי, גם אצלך בעצם יש הרבה הערות על אפליה, על צבע עור, העולם גועש סביב הדברים האלו. נתקלת פעם במשהו אישי שקרה לך? קוראים הרבה, לא רק לי, לכולם, במיוחד עכשיו בתקופה המטורפת הזו בעולם עם ה-Black Lives Matter, שזה משהו שאני מאוד מאוד מעורבת ו... מאוד שם, גם בלב וגם בפוסטים שלי. זה בדיוק הזמן לבוא ולהראות את זה. היי, איזה כיף שאת מתארחת אצלנו, מה שלומך? שלומי מצוין, אני חזקה מתמיד. ואם נלך רגע אחורה באמת, לאיך שהכל התחיל ולרגע שהחלטת ללכת להישרדות, מה בעצם היה המניע, איך הכל התחיל? המניע, בוא נגיד, אני ניתן לזה כותרת, רציתי שעם ישראל יכיר אותי, רציתי להיות בכל הבתים, רציתי את האהבה של העם שלי,
בוא נגיד שבתור דוגמנית, יש כמה מדינות שאני קצת יותר מוכרת בהן, שהייתי הולכת ברחוב באיטליה אחרי כמה קליפים שעשיתי עם זמר מפורסם שם, אז הייתי הולכת ברכבת התחתית וברחוב, והבנות קטנות היו קופצות עליהן, אמרות לי, אלה, אלה, זה היה מצחיק, אבל כאילו עניין אותי שהבנות בארץ, כאילו, יהיה לי את האהבה שלהן. דיברנו על בנות, אז את לאורך כל התוכנית, ואני חושבת שזה גם משהו שמאפיין אותך, את אומרת שאת לא כל כך מסתדרת עם בנות. אבל בהתחלה של הישרדות דווקא, חושבת... ניסתה להיות איזושהי ברית עם מדי ואלינה, למה זה לא עבד? קודם כל אני יכולה לעמוד מאחורי המעשים שלי שלאורך כל הדרך, עד הסוף אמר אני אקרא לזה, עמדתי מאחורי עדי והייתי שם בשבילה. אני חושבת שהייתי באמת חברה ודאגתי לה מהרגע שהגיעה לשבט שלי, שיניתי את המהלך ושיניתי את הברית כדי להכניס אותה, כדי להיות איתה שם בסוף. הגעתי להישרדות עם סוג של קביעות מהחיים, הילדות שלי, שכן נפגעתי מנשים, והיום יש לי כמה חברות ממש ממש טובות, שבאמת אני מאמינה שילוו אותי לכל החיים. מה היה עם ישראל על האי, אלה? מה היה? אני וישראל היינו שם באמת בסטי, זה החברים הכי טובים. סצנת המקלחת, כמובן שאפשר להעצים את זה בסלואו מושנים, וכל מיני סינקים כאלה של... אפשר לראות שיש שם חברות מאוד מאוד גדולה, אבל בסופו של דבר רק סיבנו אחד לשני את הגב, לא היה שם יותר מזה, כי לא צאו מהסרט. ואם באמת לא היה זוגיות לא ולך בארץ, יש מצב שכשהייתם חוזרים היה מתפתח משהו? לא. את מדברת הרבה בעצם על איך שהצטיירת על המסך, נוצרה לך איזושהי תדמית של ביצ'ית. ביצ'ית, מין גרל. כאילו מלכת הכיתה, ביצ'ית, שמקניטה אנשים, זה לא אני. אני אף פעם לא הייתי מלכת הכיתה, כאילו בשום צורה, בשום דרך, תמיד אולי באיזשהו מקום רציתי להתחבר לדמות הזאת שבסרטים. גם הזוגיות שלך ושל רז נגמרה. נכון. מאז הוא כבר הספיק להעלות גם תמונה עם אלכס אדול. מה זה גורם לך להרגיש? כרגע זה לא גורם לי להרגיש כלום. אני במקום מאוד מאוד חזק. אני הייתי במקום לא טוב. אני הרגשתי ש... לא הייתי אני. היו כמובן רגעים מאוד מאוד יפים לזוגיות שלנו, הייתה לנו, היו לנו שלוש שנים וכמעט וחצי שנים של זוגיות באמת טובה. בחודשים האחרונים יש שם משהו שהוא כאילו פשוט קצת לא עבד, וזה טבעי. זה טבעי שזה קורה, זה החיים. אין לזה שום קשר, את יודעת, למה שקורה במסך. יכול להיות שיש שם סוג של קשיים בלצפות, אבל אני לא אגיד שאני לא אשליך את כל הזוגיות שלנו שזה יסתיים חס וחלילה בגלל זה. לא דיברתם מאז? אנחנו לא בקשר. אני לא רוצה להיכנס לזה ולא רוצה, את יודעת, אני לא חושבת שזה יפה לראות היום שזוגות מוציאים את הכביסה המלוכלכת ומשתפים את כל מדינת ישראל בזוגיות, אבל אני כן חושבת שאני יכולה לאחל רק טוב ואני מצפה לקבל את זה בחזרה וששני הצדדים יהיה להם בהצלחה. היו גם תגובות קשות שנאלץ להתמודד איתנו? כמובן, כמובן שהיו תגובות מאוד מאוד קשות. השבוע נתקלתי במישהי ופרסמתי את זה שרשמה, כשאני רואה אותך את היא תלויה על עץ. זאת אומרת, היא רוצה לראות אותי מתה תלויה על עץ. עכשיו, אני חושבת שאין מקום לתגובות כאלה בחברה שלנו, לא משנה מה נעשה. אני לא הרגתי, לא עשיתי שום דבר, לא חושבת שמגיע לי שום דבר כזה. מעבר לזה, אני לא חושבת שמגיע לאף בן אדם לקבל תגובות רעות, מי שם אתכם במקום של להעמיד אותי במקום או להראות לי איזשהו תיקון, אבל עדיין לקבל את זה ממדינה שלמה, בסערה כזאת, כשאת חולה בקורונה, כשאת בסוג של משבר ביחסים שלך, בבית, את מרגישה כאילו כל העולם חורב עלייך. בצורה כזאת, הכל מתמוטט, הכל מתפורר, אני חושבת שהייתי באיזשהו חודש שלם שאני בוכה, ירדתי במשקל, לא הצלחתי לקום מהמיטה, הייתי בדיכאון מוחלט, היום אני במקום הרבה יותר טוב.